בכיתה ו' עשו עליי חרם, וזה היה דבר כאילו ממש לא כיפי. יש את הילדות האלה שחושבות שהן מקובלות ושלהן מגיע הכל. זה דבר ממש מגעיל בעיניי, ואם אני אראה בנות שעושות עליהן חרם, אז אני אדע את ההרגשה, ואני ממש כאילו יעזור. אז זה קשה שעובר יום ויום ויום ויום, ושאף אחד לא מדבר איתך. כאילו, אתה חושב, מה עשיתי? מה זה? אתה מתחרפן עם עצמך. לטיולים השנתיים אף פעם לא יצאתי. אם לא קרה יום אחד שלא בכיתי, אז אני חושב כאילו וואו, כאילו שברתי שיא. אבל לדברים ממש מגעילים, נגיד, לא רציתי ללכת לבית ספר, כי לא רציתי לעבור עוד יום, שירדו עליי, שידברו אליי מגעיל, שיקללו, שיתנהגו, שאני אהיה לבד. לא היה לי חברים בכלל, כאילו אפילו לא אחת, חברה טובה, או ידיד טוב, או אנשים שיהיו איתי ויתמכו בי, חוץ מאמא שלי, שיש בי משהו שונה, שאין אותו, שמאוד קשה להתמודד איתו. אם אני אומרת משהו, זה הכי אמת. אני לא יכולה להגיד שאין עדיין עליי דברים. יש, אבל הרבה פחות ממה שזה היה. אני שמחה שידעו את זה עוד אנשים, כדי שידעו שהם לא לבד ושאני איתם, ושהם מרגישים כמוני, אז שבאמת יתמודדו עם זה בצורה הכי טובה שהם יכולים. פוחדת שהדבר הזה יחזור אליי עוד פעם, כי גם אני בן אדם ואתם בני אדם, וזה כואב לנו באותה צורה. יש כאלה שטיפה יותר, יש כאלה שטיפה פחות, אבל זה בכל זאת דבר כואב, ואם זה יחזור אליי עוד פעם, אני לא יודע איך להגיב לזה. וזה לי ממש קשה. ואני כן שמחה ששיתפתי אתכם בזה. שאמרתי לכם את מה שאני מרגישה ומה שעובר עליי. ושאם יש כמוני, אז הם יכולים אפילו לפנות אליי, ואני אפילו יכולה לעזור להם. תמיד באיזשהו מצב, אתם תמצאו בסופו של דבר את החבר או החברה הכי טובים שלכם בעולם, ופשוט הם ימותו עליכם ויאהבו אתכם. ותמיד אתם תצאו מזה. אז אם אתם רואים חרם או משהו כזה, פשוט תגידו די, לא לתמוך בזה, ולהיות איתו, ולעשות שיחה, ולהבין באמת למה. וזה שיש עליו חרם, לדעת שהוא מיוחד. עכשיו אני יודעת את המקום שלי, ומי אני, ומה אני נותנת, ואני לא מאחלת אפילו לא לשונאים שלי שיעשו עליהם חרם.